יום בחיי תלמיד בסמך, תוקף, שפיץ, נותן 2,000 לאילן. לא הייתי מוכן! בלון של בוקר! ברופין, אני מרגיש בבית. אשר, איפה התינון שלי? כגדילה, יא זלמה. דבר איתי, אני מופתניק! אחד האנשים. תקשיב לי טוב, אין יותר בלוני מים, זה ברור? בן אדם הזיה. ויקי, תכתוב לי אישור. ילד טוב. מכין קפה. מצטיין קפה. תותח של קפה. תוקף קפה. ראה לפגוש חבר שלי, איתי אברפלד, שהוא גם ממחזור סמך, גם תוקף, גם שפיץ וגם ממחזור סמך. הייתי מהמש"צים! יושב על הפסקה כי עם איתי אברפלד. אחי, אפשר את הנייר? בטח. נותן הכל בספורט! זה קשה. משתין במקלחות. בלון של תלמידוזאור! מחכה מחוץ לחדר של אשר הגבר. קבעתי אותו פה. עדיין מחכה לאשר הגבר. ולגלגלת. בלון של תוקפים! שקט! זלמה, רק לעשות חג! לפעמים במסיבות, אני נכנס לשירותים ובודק את המשוב. אישור יציאה? למה אני לא ויקי בר? אני נכשל.